שלום יוסי, אנחנו היום נפגשים לכבוד הגיליון ה-138 של שוהם פלוס, נזכור את העיתון. שלום רובי, אכן אנחנו נמצאים בסקירת עיתונים ועיתון שוהם פלוס, גיליון, איזה גיליון אנחנו נמצאים? 138. הרבה סיפורים היום. בוא נתחיל עם הראשון, מה בחרת לנו? האייטם הראשון שמעניין אותי זה בדף הראשון, עמוד 17 שמתחיל את הגיליון. זה קטע שהוא מפנה תמיד לנושאים חדשותיים, די מעניינים. זה דף שאני אף פעם לא מפספס אותו למען האמת, לצד תוכן העניינים. הפעם צדה את עיניי דווקא הכתבה שמתייחסת על הטיול השנתי של בית הספר התיכון. מה שמתאר את הכתבה זה מצב שבו כשיוצאים לטיול שנתי, אז אם יש מחזור אחד של בית הספר התיכון שיוצא לטיול שנתי, כל הבית ספר נפגע מזה, כתוצאה מהעובדה שמרבית המורים נדרשים להיות הורים מלווים במסגרת הטיול השנתי, וכך נשארות הרבה שעות חלון בתוך מסגרת הבית ספר, כשהתלמידים, במקרה הזה זה תלמידי שכבת כיתה י', נשארו באפס מעשה, ואז היה להם טיול שנתי משל עצמם בקניונים, במרכז המסחרי וכן הלאה. אני חושב שהדבר הזה הוא דבר מאוד מאוד חמור. אני מניח שגם הנהלת בית הספר נתנה את הדעת לעניין הזה. התירוץ של הנהלת בית הספר במקרה הזה נובע מהעובדה שיש להם טענה שהם נדרשו כתוצאה ממצב מזג האוויר לשנות את סדרי התוכנית של הטיולים, אבל בין כך ובין אחרת זה לא צריך להביא לתוצאה כל כך חמורה שבית הספר הוא באפס מעשה. הדבר שיותר חמור בעיניי זה בדיוק העובדה שאנחנו צריכים להיזהר במצב שאותם בני נוער נשארים באפס מעשה. אפס מעשה זה נגזרת של התנהגות אלימה, של ונדליזם, של כל מיני פעילויות שנעשות על ידי בני הנוער האלה כדי להפיג את השעמום, ואני באמת מצפה שהדברים האלה לא ישנו. מה אתה חושב על זה, יוסי? אני מכיר את הסיפור מקרוב, אני יושב בתוך ועד ההורים בבית הספר. אכן נוצר מצב כזה שמורים יצאו לטיול ועקב חשש לשיטפונות בדרום הם נאלצו לסגת לתוך העיר אילת, ונוצר, בוא נאמר, סוג של מצב חירום שלא חשבו עליו קודם, ודברים כאלה הובטח לנו שלא יחזרו על עצמם ויטופלו, כך שהכתבה אומנם במקום, אבל הדברים מטופלים וזורמים, מה שנקרא. אין צורך להיכנס ליותר מדי מתיחות בנושא הזה. זה בהחלט מצב אידיאלי, שאני תמים דעים עם שני המקורות. א', אני מודה לאבן שוהם על הכתבה הזאת שהיא, כמו שאמרתי, חשובה, וב' אני מודה לשוהם פלוס על הדבר הזה, כי אנחנו כרגע עוסקים פה, לא? זה שוהם פלוס. אמרתי אבן שוהם, אז אני מתקן. אנחנו מתכוונים כמובן לשוהם פלוס, וקשה לי פשוט לפרגן לאילן, אז אנחנו מודים לשוהם פלוס על הכתבה הזאת בכנות. ומצד שני אני גם מכיר את הנהלת בית הספר בתיכון בשוהם, ובינתיים הם לא ספקו את שבט ביקורתי, כי אני חושב שזה בכל זאת ההנהלה היותר טובה שיכולנו לייחל לה. אז תקלות קורות, ואני מניח שהם גם יתוקנו. תודה. תודה גם לך רובי.